אתם יודעים שהיה בירושלים, קרה פה, היה איזה רב אחד, היה עובד השם, היה צדיק גדול. בקיצור, הבן אדם הזה, כשהיה מבוגר, לא היה כל כך מבוגר, זה לפני כמה עשרות שנים, הרופאים גילו לו איזה משהו ברגל, אמרו לו שצריכים לקטוע לו את הרגל. השם ישמור, קטעו לו את הרגל. הרי שקטעו לו את הרגל, אז הרופאים גילו שזה היה טעות. היה צריך לקטוע לו את הרגל. סתם קטעו לו את הרגל. אז הנכדים באו, ולא ידעו איך להגיד לו. ובסוף אמרו לו, סבא, תשמע, הרופאים טעו. הוא עשה להם ככה. אין כזה דבר טעות. אם הרגל נקטעה, אז גם בלי הרופאים הקדוש ברוך הוא היה קוטע אותה. כי אם היה צריך לקטוע, אז הקדוש ברוך הוא יחליט שצריך לקטוע. אז זה היה על ידי הרופאים. אבל איך אתם מדברים? כך אומר לנכדים שלו. אתם אפיקורסים. אתם עושים. אתם אומרים, הרופאים טעו. אין טעות. שלח אותם. לא רוצה לשמוע כזה דבר. הגמרא אומרת, כשם שמזונותיו של אדם קצובים לו, כך חסרונותיו של אדם קצובים לו. זה הגמרא בבבא בתרא. והגמרא מספרת על רבי יוחנן. שרבי יוחנן ראה בחלום שהקרובים שלו, אז הם הולכים להפסיד איזה 700 דינרים. סכום גדול. אז הוא כפה אותם לתת לצדקה איזה, נגיד, 600 דינרים. חייב אותם. רבי יוחנן היה פה רב של כל ארץ ישראל. חיבר את התלמוד הירושלמי, קרא להם מהר לקרובים שלו, מהר, אני רוצה ככה וככה, יש לי איזה מצוות צדקה שאני עסוק בה, תנו לי ככה וככה. טוב, מפני הבושה, אז הם ככה וככה נתנו לו. טוב, לפני ראש השנה, הוא לא לקח מהם, נגיד הם היו צריכים לתת 700, הוא חלם שהם צריכים לתת 700 שקל מס, 700 דינרים. הוא לקח להם רק 600 דינרים. לפני ראש השנה, אז פתאום הם קיבלו צו, אתם צריכים להתייצב מהר בלשכת המס של המלך. אז הם התחילו להילחץ. מה זה להתבשל מבפנים, לך תדע מה המלך הולך להעליל עלינו. אז רבי יוחנן אמר להם, אל תפחדו, אתם תצטרכו לשלם שם רק 100 שקל, 100 דינרים. אמרו לו, איפה אתה יודע? אמר להם, אני חלמתי ככה וככה, ובשביל זה אני גם כן לקחתי ממכם 600 לצדקה. אז אין לכם לפחד, 100 יהיה לכם לשלם למלך. אמרו לו, אז היית אומר לנו, אני נותן לך 700 לצדקה. אמר להם, לא, רציתי שתתנו לשם שמיים. אם הייתי אומר לכם שאתם נותנים לזה, אז הייתם אומרים לי, טוב, קח לצדקה ולא לזה. אבל ככה, לא ידעתם. נתתם את המצווה לצדקה לשמה, חסרונותיו של אדם כתובים לו. צריך לדעת, חסרונותיו של אדם כתובים לו. מזונותיו של אדם כתובים, חסרונותיו של אדם כתובים. הכל מלמעלה. אז בן אדם לא יתאמץ, מה? נכון. אה? אין מה להתאמץ. כן? אין מה להתאמץ. אם הוא קצב, לא צריך להתאמץ. מה שקצוב, אין מה להתאמץ. מה שקצוב, מה ששלך, ירדוף אחריך. מה שלא שלך, גם אם תרדוף אחריו, ירדפם ורוח ישיגהו. זה לא יעזור. אפשר להתחיל לעבוד מ-12 עד שיש מספיק. בן אדם שיש לו אמונה, אז ככה הוא עושה. סיפרתי פעם, אתם זוכרים על לודמיר. לודמיר, זה היה בצפת. את רוגל לודמיר. אז הבן אדם הזה היה סוחר, היה לו מקולת בצפת, הוא היה פותח את הזה שם, ככה היה נשאר שעתיים אחרי התפילה, ללמוד את החוק לישראל, את המשנה, אחרי זה הוא בא לפתוח את החנות. בקיץ, אז הוא יותר מוקדם, כי הנץ הוא מוקדם יותר, אז שעתיים אחרי הנץ, בערך 9 הוא כבר מוכן. בחורף זה מאוחר יותר, אז ב-10. פעם אחת הוא קנה חוטי זהב, רדידי זהב, כמות גדולה מאוד, והוא כבר היה לו את השיקולים שלו, אני אמכור, אני זה. אבל שם היישוב היהודי בצפת לפני 100 שנה, לא היה לו מה לעשות עם זה. סתם, הוא נתקע עם זה, לא היה לו מה לעשות עם זה. הוא היה מוכן למכור את זה בפחות ממחיר הקרן, להפסיד, רק להתפטר, זה עומד לו כמו עצם בגרון. את הכסף של הקרן הוא לא רוצה. לא הולך, לא הולך, לא הולך. תקוע. פעם אחת, הגיע איזה ערבי אחד מלבנון. דופק בבית של אשתו, דופק בבית שלו, הוא היה בבית הכנסת. אשתו הייתה בבית, והוא אומר לה, שמעתי שיש לכם רדידי זהב.
אני מעוניין להסתכל על הסחורה. היא ראתה שהוא רציני, אמרה לילדה שלה, לכי מהר לאבא בבית הכנסת, תגידי לו, אבא בוא דחוף, יש מישהו כזה אל הזהב. היא מהר רצה, אבא עם התפילין שלו יושב לומד, לא מסתכל לא ימינה ולא שמאלה. אני עכשיו לומד. היא ראתה ככה, הלכה מכבודה בעצמה. אומרת לו, הלו, יש מישהו עכשיו, כל כך הרבה עוגמת נפש, זה תקע אותך, צייר אותך. הנה עכשיו כבר תתפטר מזה, יש מישהו טוב. אמר לה, אני עכשיו לומד. הוא רוצה שהכה עוד שעה, שאני מסיים את הלימוד. לא רוצה, כל טוב. אומרת לו, אבל הוא ילך. הוא אמר שיש לו עוד חצי שעה, היה לו איזה שיירה שנוסעת ללבנון, הוא חייב ללער, הוא חייב לנסוע, הוא לא יחכה לנו. תשמע, אתה מאבד פה. הוא אמר לה, אני לא יוצא, לא מעיין אותי. השמיים, זה אני נשאר פה ללמוד. היא אומרת לו, אני מבטיחה לך, בוא עכשיו, תתפטר מהעסקה הזאת, אני מבטיחה לך, הבטחה שלי. שלושה חודשים, כן, שלושה חודשים אני נותנת לך, אתה לא דורך במקולת. כלום, הכל עליי, פרנסה עליי, הכל עליי, שלושה חודשים. הוא היה רגיל שהוא מתעסק בחנות כל יום. היא אומרת לו, אני לא, עליי, עליי, רק תתפטר כל מהסחורה הזאת, זה מציק לך כל כך. והנה הזדמנות פז. אמר לה, אני לא מוכן. אז היא שאלה אותו, אמרה לו, תגיד לי, אני מדברת איתך עם שכל, עם היגיון. אתה מדבר איתי ראש בקיר, אתה לא, לא מוכן. תן לי סיבה. מה, אני מבקשת ממך שלושה חודשים, אני אומר לך, בוא תמכור, אחרי זה שלושה חודשים, אני נותן לך צ'ק פתוח. שלושה חודשים. אתה, לא, אני עכשיו פה. מה ההיגיון בזה? אמר לי, יש לי סיבה. אני לא חייב לענות לך. אני לא בא. את לא תביני אותי. אמר לה, את לא תביני אותי. יש לי סיבה, את לא תביני אותי. טוב, יהיה לך. היא לא מבינה את בעלה. לדעתה הוא צריך השפוז דחוף. אבל, אז היו שם בבית מדרש, האנשים שלומדים, ששמעו ולומדים, והם שמעו את הדו-שיח. אז הם אמרו לו, טוב, אתה אמרת לה שהיא לא תבין. לנו, אנחנו כן נבין. מה באמת האהב? אתה לא בן אדם טיפש. אמר להם, תדעו, יצר רע מגיע פעם אחת. יצר רע יודע, אני יש לי קביעות. כל יום, שעתיים אחרי התפילה, אני יושב. כל יום יהפך העולם, ואני יושב ולומד. הוא רוצה פעם אחת להוציא אותי. אתם חושבים שאחרי פעם אחת זה יהיה הסוף? ועוד הרבה פעמים. הוא רוצה את הפעם הראשונה. לפתח אתה תרובץ. הוא רוצה רק שתפתח לו את הדלת. תפסיק את הקביעות של הכל יום. ברגע שאין לך את הקביעות של הכל יום, כבר יהיו עוד הרבה כאלה פעמים של הכל יום. אתה בין כך כבר לא בא כל יום, ככה הוא יגיד לי. בין כך אתה כבר לא כך. כשיש לך הצעה, אז בין כך אתה כבר לא כל יום. וזה אני לא מוכן. זו הייתה הסברה שלו. אבל סוף דבר, שבאמת הערבי הוא נתקע שם בצפת עוד שבועיים, והוא קנה את הסחורה פי כמה ממה שהוא חשב לקנות, ממה שהוא חשב למכור אותה. זה במאמר המוסגר בשביל לדעת שמי שיושב ועוסק בתורה, אז הוא לא מפסיד. זה גם צריך לדעת. אבל בהתחלה יצר רע, מראה לך, תשמע, אתה הולך להפסיד בגדול. לא, לא, אני מפסיד. הרי אנחנו אומרים בשמה ישראל שאנחנו מוכנים למסור עצמנו על קידוש השם, נכון? אז אני מוסר עצמי על קידוש השם. איפה כתוב שצריך למות על קידוש השם? אני חי על קידוש השם. כתוב שהמגיד אמר למרן לבית יוסף, והמרן לבית יוסף היה לו מלאך, שהיה מלמד אותו. אז המגיד אמר לו למרן שהוא יזכה למות על קידוש השם. ככה המגיד אמר למרן לבית יוסף. ומרן היה כבר מבוגר, והוא רואה, תשמע, אין שום כלום, איזה למות על קידוש השם, שום כלום. אז הוא שאל את המגיד באחת ההזדמנויות שהמגיד בא אליו, ואמר לו, אתה אמרתי לי שאני אזכה למות על קידוש השם. איזה עלילות, מעלילים עליי שום עלילות וכלום. אני מסתדר עם כולם טוב, מצוין. אז הוא אמר לו, אתה זכית למעלה יותר מאשר למות על קידוש השם. אמר לו, מה? אמר לו, לחיות על קידוש השם זה יותר. למות על קידוש השם זה פעם אחת. פעם אחת הוא מת, ודאי הוא למעלה בשמיים, ליד רבי עקיבא וחבריו שמסרו עצמם על קידוש השם, זה נכון. אבל לחיות על קידוש השם, זה כל רגע ורגע אתה חי על קידוש השם. זה לא משהו חד פעמי, זה דבר שמתמשך. לחיות על קידוש השם, זה פי כמה וכמה. אז צריך לדעת. המזונות של האדם, כתובים. חסרונות של האדם, כתובים.
לכן בשביל זה בן איש חי כותב, אדם שנותן לצדקה, אז הוא אומר עד רבה. אומר, כי תבנה בית חדש, ועשית מעקה לגגיך, אומר, ולא תשים דמים בביתך. אומר, לא תשים דמים בביתך. אל תגיד, טוב, זה אני רוצה לשמור לעצמי. אומר, כי ייפול הנופל ממנו. מה שצריך ליפול מזה, בין כך ייפול. או פנצ'ר בגלגל, או לזה, או לזה. כי ייפול הנופל, בין כך ייפול. אז לפחות, בן אדם שנותן לצדקה, זה גם נפל, וגם הרוויח צדקה. לא נתן לצדקה, אז זה נפל, אבל לא היה לו שכר לצדקה. חסרון אדם של אדם קצובים. אז הוא אומר ככה, בשמיים רואים, אנחנו הקצבנו לבן אדם הזה שהוא צריך לקבל 100,000 שקל. מתוך זה, זה 100,000 ברוטו. מתוך זה צריך לרדת לו 26,000 שקל. נגיד, 26,000 שקל. אם הבן אדם נותן לצדקה, נתן, נגיד, נתן 20 לצדקה, אז שם למעלה בפנקסים ירוד שמע, כבר נחסר לו 20,000. אנחנו צריכים להוריד לו השנה רק 6. אין מה לעשות. מה, תוריד לו יותר? קצבנו לו שלהוריד לו צריך רק 26, ו-20 הוא נתן לצדקה. אז כבר נחסר ממנו 20, אז רק 6 צריך לרדת ממנו. אבל אם הוא לא הוריד 26, אז מהשמיים ימצאו כבר את הטכניקות איך להוציא ממנו. כשהם רוצים להוציא, אז גם אם זה יהיה חדר אטום, יוציאו כמו שצריך. יש את כל השיטות. אבל לדעת, בכל אופן, הכל מלמעלה. קדוש ברוך הוא מכוון, מסדר, משנה העיתים, מחליף את הזמנים, כמו שהגמרא אומרת. בן אדם כשהולך לישון, הוא לא דואג על הנשמה שלו שלא תחזור למחר בבוקר. אז למה על הכסף הוא דואג? מה יותר חשוב, הנשמה שלו, החיים שלו, או הכסף שלו? ראית פעם שבן אדם שהוא מפחד לזה, אז הוא לא הולך לישון? בן אדם הולך לישון. אתה אומר, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי, השם אל אמת. אז אתה מפקיד את הנשמה שלך, את הדבר הכי יקר לך אתה מפקיד בידי הקדוש ברוך הוא. אז מה? מן ביעיב חיי, יעיב מזונה. מי שנותן חיים, הוא נותן מזונות. רק בזה צריך גם כן להאמין. צריך גם כן לסמוך עליו. אבל זה פשוט וברור ככה. מן ביעיב חיי, יעיב מזונה. מי שרוצה, יכול לראות, תמיד הרב חיים היה אומר, תסתכל אחורה, סע קדימה. תסתכל אחורה, תראה מי דאג לך עד היום. סע קדימה, מה אתה דואג? איך היית עד היום? פעם אחת היית רעב ללחם? פעם היית צמא ליין? היה כזה דבר? זה אולי כן, אבל צמא למים לא. אולי רק בתשעה באב וביום כיפור. היית צמא למים ולא יכל. היה מים, אבל לא שתית. טוב, בובליל. בגלל הציווי.